קידושין דף עין בית. אנחנו מתחילים שורה שביעית מלמעלה. עומר רומי בר אבא. חביל ימה. המקום שנקרא חביל ימה, תחילתא דבבל. זה המכלול והתפארת של כל בבל. שם הם היו מאוד מיוחסים. שוניה וגוביה הם תחילתא דחביל ימה. מה שנקרא תחילתא דתחילתא. כליל דכליל. רבינה אומר, אף ציצורה, גם שם מקום. תעניינה מאוחר חנן בן פנחס אומר, חביל ימה תחילתא דבובל. שוניה וגוביה וציצורה תחילתא דחביל ימה. אומר רב פופה, והעידנה בזמננו ירווה בהו קוטאי. תרבו בהם קוטים. אומרת אז הגמרא ולא היא. איתתאו דבא מיניו ולא יאהבו לי. היה קוטי אחד שביקש מהם אישה, והם לא הסכימו לתת לו. ובגלל הסיפור הזה יצא שם שכאילו התערבו בהם קוטים. אבל הגמרא אומרת, זה לא נכון. מהי חביל ימה? איזה מקום זה? עומר רב פופה זו פרט דבורסי. ההוא גברד אמר לו, הוא ענה מן שוט מי שוט. עמד רבי יצחוק נפחה על רגליו ואמר, שוט מי שוט בין הנהרות עומדת. מה זה בין הנערות? וכי בין הנערות עומדת מה יהווה, מה יש בזה? ורשי משמע שבין הנערות הכוונה בין החידק אל הפרט, ששם היה המקום של היוחסין. אבל תוסות אומר לא. תוסות אומר, בין הנערות הכוונה מקום אחר. כי זה פשיטה, כבר ידענו שבין הנערות הם מיוחסין. אומר אביי, אומר רב חמא ברוקווה. אומר רב יויסי ורב חנינה. מה הכוונה בין הנערות? בין הנערות הרי כגולה ליוחסין, כמו פומבדיטה שהם יחסנים. ואיך הקיים, מאיפה היא נמצאת? שוט מישת? אומר רבי יוחנן, מאי דקירהו לאל. היינו בצד של פרט למעלה. שוט הגמרא, ואומר רבי יוחנן בעמוד הקודם, עד מעברתי דגיזמה. היינו שהמיוחסים, המקום המיוחס של בבל זה עד מעברת דגיזמה, לא יותר למעלה, יותר בדרום. אומר הבאי רצועה נפקה. רשי אומר, יוצאת איזה רצועה באלכסון ממעברת, ממעברת דגיזמה, והיא מקפת את הפסולים עד למעלה מאי דקירה, ושוט מישעתי בפי הרצועה הזאת על הפרט. הם יחסנים. אומר רבי כברבין, אומר רב חנן, אלא אומר רב, חילזון, נהבנד, זה שני מקומות, הרי כגוילו ליוחסי. אמר לו הבא, אמר לו הבא, לא תציטו לי, אל תקשיבו לו. יבמה ידה נפלה להתם, לכן הוא אומר שהם קשרים. אמר לו, אתו דידי, זה לא חידוש שלי, זה רב חנן אלי. אזיל שאלו על הרב חנן, אמר לו, הוא אחי אמר רב, חילזון, נהבנד, הרי כגולה ליוחסי. ופליגן הרבה בבר כהנה. דום הרבה בבר כהנה, מה היא דכתיב? אצל עשרת השבטים. וינחם בחלך ובחבור נהר גוזן והרי מדי. חלך זו חילזון. חבור זו הדיים. נהר גוזן זו גינזק. הרי מדי זו חמדן וחברותיה, ואמרלה זו נהבנת וחברותיה. אז הנה אתה רואה שרבה בבר כהנה סובר, הוא אומר, אומר לנו כאן משהו על חילזון ונהבנת. מהי חברותיה? אומר שמואל, קרח, מושחי, חוסקי ורונקי. אומר רבי יוחנן, וכולן כל הרשימה הזאת לפסול. היינו, הם לא מיוחסים. אז זה לא כמו שאמרנו מקודם בשם רב חננן, שרב אמר שחילזון ונהבנת הם מקומות מיוחסים. כוסר כדעת תוך מושחי, שמנינו כאן בשם שמואל, היינו מושחני. אז שואת הגמרא ואומר, הבכי ברבין אומר שמואל בעמוד הקודם, מושחני הרי כגולה ליוחסין. אלא אומרת הגמרא, מושחי לחוד ומושחני לחוד. יש להם מקומות שונים. מושחני יחסנים, יש להם נון, היינו יחסנים, ומושחי לא. הגמרא מביאה את הפסוק במראה שדניאל ראה בחלום. הוא ראה אצל החיה השנייה, שדומה לדוב. אז הוא אומר שם, בתלת ילעין בפומה, יש לה שלושה עלים בפה, בין שיניה. אמר רבי יוחנן,
מי זה שלושת המקומות האלה? זו חילזון הדי בונציבים, שפעמים בולעתן ופעמים פולטתן. לפעמים מלכות פרס שולטת עליהם, לפעמים לא. כתוב שם הפסוק קודם, וארו חיביה אחרי. תניינה, הייתה שם חיה אחרת, שנייה. דמיה לדוב, תנא רב יוסף, אלו פרסיים, שאוכלים ושותים כדוב, ומסורבלים, הכוונה מסורבלים בבשר כדוב, ומגדלים שיער כדוב, ואין להם מנוחה כדוב. מה זה אין להם מנוחה? אומר רש"י, כשהוא קשור, הולך ובא תמיד סביב אותיו. הוא לא רגוע. רבה מיקה וחוזה פרסה דרוכי, אמר, היינו דובה ניידו. אומר לי רבי ללוי, הרי אני פרסים. לוי היה לו כישרון, רש"י אומר, בעל משלות ודומיות היה לוי. היה יודע להמשיל כל דבר למה הוא דומה. אז הוא אומר, תראה לי את הפרסים. אמר לי, דומים לחילות של בית דוד. שהם גיבורים, אומר רש"י. הרני חברים, זה גם אומה, שהייתה נקראת חברים. דומין למהלכי חבלה. מה זה אומר רש"י? משחיתים הם וטרפנים יותר מפרסים. הרני ישמעאלים, אז הוא אומר, דומים לשעירים של בית הכיסא, השדים. שמה אומר רש"י? מלובשים שחורים. הרני תמידי חכמים שבבבל, דומים למהלכי השרת. שמה? לבושים לבנים ועטופים כמלאכי השרת. לבוש פנימי כנראה, לבוש רוחני, חוץ מהלבוש עצמו. כאבי ניחא נפשי דרבי, שרבי נפטר נזרקה הנבואה בפיו. אמר כמה דברי נבואה. אמר הומניה איקה בבובל. יש מקום נקרא הומניה בבובל, כולה המונאי. מסגריה איקה בבובל, כולה דממזירי, כולם שם ממזירים. בירקה איקה בבובל, שני אחים יש שמחליפים נשותיהם זה לזה. בירתא דסתיא איקה בבובל, היום סרו מאחרי המקום. שמה קרה? אקפה פירה בקברה, הוא צף הפיר שלהם בדגים, בשבת. ואזיל וצדו בו בשבת, הם צדו דגים בשבת. ושמתינו רבחי ברבי אשיה, וישתמו. אקרא דאג מאיקה בבובל, עדה בר אהבה יש בה. יש בה אדם אחד בשם עדה בר אהבה, היום יושב בחיקו של אברהם אבינו. פירוש אחד אומר רש"י שהוא נפטר באותו היום. אז זה לא רבה דברה בשל השס. פירוש שני אומר רש"י שאותו יום הוא נכנס בברית. היום נולד רב יהודה בבובל. כך אמר רבי. דאמר מה? כשמת רבי עקיבא נולד רבי. כשמת רבי נולד רב יהודה. זאת אומרת, כמו שאמרנו פה, שרב יהודה אמר את זה ביום מותו. הוא ראה את הממשיך שלו כביכול. כשמת רב יהודה נולד רובן, כשמת רובן נולד רב אשי. יש פה חמישה צדיקים, רב עקיבא, רבי, רב יהודה, רובן ורב אשי. ללמדך שאין צדיק נפטר מן העולם עד שנברא צדיק כמותו. שנאמר וזרח השמש, הוא בא השמש. היינו, עד שלא קבתה שמשו של עלי, זרחה שמשו של שמואל הרמתי. מי אמר? שנאמר, ונר אלוקים טרם יכבה. לפני פטירתו של אלי, הוא שמואל שוכב, ואז הוא מקבל נבואה. סביבה השם ליעקב, סביביו צריו. הרעיון הוא שהקדוש ברוך הוא שם לישראל צרים שנמצאים סביבם, כדי שכשצריך הם יציקו להם. רב יהודה אמר כגון הומניה לפום להרה, שהם עמונים ומציקים לישראל. והיא כהין נביא, כך אומר יחזקאל הנביא. ופלטיהו בן בניהו מת, ואפול על פניי ואזעק קול גדול ואומר, אהה, השם אלוקים. רב ושמואל, אחד אמר לטובה, אחד אמר לרע. אחד אמר לטובה, טוב שהוא מת. זאת אומרת, לא, סליחה. מן אמר לטובה, הכוונה שהוא הצטער עליו. ראינו, זה צער חיובי, הוא היה איש טוב. מן אמר לרע, הכוונה היה איש שלילי. ומה? נראה. מן דאמר לטובה כי הוא דאיסטנדרה דמיישן, המושל של המקום מיישן, חתני דנבוכדנצר רבי. הוא היה חתנו של נבוכדנצר. שלח לי, מכולי היי שיב ידעי סיסלוך, מכל השבועים שהבאת לך. לא שדרקלן דקוי לקמון, לא שלחת מישהו שיהיה לפניי שיעבוד אותי. בוא אלה שידור אליי מישראל. נבוכדנצר רצה לשלוח לו יהודים,
אמר לו פלטיהו בן בניהו, ענן דחשבינן ניקו מכמוך. הוכי, אנחנו שאנחנו יהודים, אנחנו יותר חשובים, נעבוד אותך פה. ועבדים, העבדים שלנו, הם ילכו לשם, נזלו להוסו. אז ואמר נביא, מי שעשה טובה בישראל, ימות בחצי אמר, היינו הוא יצטער עליו, וזה הכוונה לטובה. מה אתה אמר לרעה, דכתיב? כתוב נבואה של יחזקאל, ותווה אותי, יחזקאל היה בבבל, והוא ראה במראה הנבואה שמביאה אותו רוח לירושלים, והוא רואה שם את בית המקדש. ותווה אותי אל שער בית השם הקדמוני הפונה קדימה. והנה, בפתח השער 25 איש, והראה בתוכם את יזניה בן עזר, ואת פלטיהו בן בניהו שרי העם. הוא כתיב, ויובה אותי אל חצר בית השם הפנימית. והנה פתח היכל השם בין האולם ובין המזבח, כ-25 איש, אחוריהם אל היכל השם. ופניהם קדמה. נמשמע שנאמר, ופניהם קדמה. אני יודע שאחוריהם כלפי המערב, כלפי האחד. מה תלמוד לומר אחוריהם אל אחד השם? מלמד שהיו מטריזים כלפי מטה, ומפריעים עצמם כלפי מעלה. וכאמר נביא, ממש לשון בצורת גנאי, מי שעשה הרעה הזאת בישראל, ימות על מיטתו? ככה הוא הצטער וצעק. טוב, אומרת הגמרא תסתיים, יש לנו ראיה, דשמואל דאמר לרע. למה? דאמר רבי ברבינו אמר שמואל, מושכני הרי כגולה ליוחסי. יחסנים כולם. מישן, מישון, לא חשו לה לא משום עבדות, ולא משום ממזירות, אין עבדים שם. ואין ממזירים שם אל הכהנים שהיו בה, לא הקפידו על הגרושות לעולם. הם פסולי כהונה. ואם הוא אמר לטובה, הרי, מה, אז מה הוא סובר שמה היה? ששלחו למישון את העבדים. פה שמואל אומר שלא היו שם עבדים. סימן שהוא זה שאמר לרע. עונה הגמרא לא. לא, למה מלך שמואל אמר לטובה? אבל ברגע שהם שלחו לשם את העבדים שלהם, והפקירו אותם, אז הם יצאו לחירות. שמואל את העמי דאמר בגיטין, המפקיר עבדו יצא לחירות, ואינו צריך גט שחרור. מאיפה הוא למד את זה? שנאמר, כל עבד דיש מקנת כסף. מה זה עבד דיש? מה, עבד דיש ולא עבד אישה? מה זה משנה? אלא, עבד שיש לו רשות לרבו עליו, שהוא של איש. קרוי עבד. עבד שאין לרבו רשות עליו, הוא יפקיר אותו, אין קרוי עבד. טוב, עד עכשיו דיברנו הרבה דיבורים, איפה זה בובל, איזה מקום מיוחסים, איזה מקום לא, היינו, שמקום שהם לא מיוחסים, אפשר להתחתן איתם. אומר רב יהודה, אומר שמואל, זו דברי רב מאיר. כל המשנה שלנו, שעשורו יוחסין עלו מבובל. אבל חכמים אומרים, כל הרצות בחזקת כשרות הן עומדות. המימר, שור אלי לרבו נבנתן למין סב, איתי תם מחוזייתא. יתיר לו להתחתן, לעשות משם אישה. אמר לו רב אשי, מה ידעתיך, על מה אתה סומך? דומה רב יהודה אומר שמואל, זו דברי רב מאיר, אבל חכמים אומרים, כל הרצות בחזקת כשרות הן עומדות, איך אתה סומך על הממרה הזאת? ואובי רב כהנא לא מתנה אחי, אצל רב כהנא לא שמעו את הממרה הזאת, וברב פופה לא מתנה אחי, וגם בישיבה של רב זביד, ברב זביד לא מתנה אחי. ככה הוא טען להמימה. אומרת הגמרא, אפילו אחי לא קיבלה מיני. המימה נשאר בדעתו, למה משום דשמי עלי מרב זיד דנהרדוי? אז רשי כמובן מציין שזה לא אותו רב זביד שהזכרנו קודם. תונו רבונו, ממזי ראו נתינת תהורים לעתיד לבוא דברי רב יוסי. הם עתידים להתאר. רב מאיר אומר, אין תהורים. אמר לו רב יוסי, ולא כבר נאמר, וזרקתי עליכם מים תהורים ותארתם. אמר לו רב מאיר, כשהוא אומר מכל תרומותיכם ומכל גילוליכם, היינו עבודה זרה, ולא מן הממזרות. אמר לו רבי יוסי, כשהוא אומר אחר כך בהמשך, שוב פעם, אטהר אתכם, ואומר אף מן הממזרות. אומרת הגמרא, רבי שלמה לרב מאיר, היינו דכתיב, הישב ממזר, באשדוד, היינו שהממזרים, שלא נתארו, ישבו במקום בודד, בנפרד, באשדוד, כדי שלא יתערבו איתם.
אלא לרב יוסי, מה היה ויש שם ממזר באשדוד? כאן קצת משמע, מדייקים חלק מהראשונים. שכשנתאר, שכשעתידים ממזרים להתאר הכוונה, אפילו ממזרים ודאים. לא רק אלה שנטמעו. אלה שנטמעו, אפילו רב מאיר מודה שמשפחה שנטמעה, נטמעה. עונה הגמרא, לא, זה לא קשה. כדי מתרגם רב יוסף יתבון בית ישראל רוחצן בהרעון דאבו דם ובעלינו חיים. היהודים שהיו נדמים בארץ ישראל לנוחים, שלא נתנו להם לגור באשדוד שזה העיר של פלישתים, הם עתידים לשבת שם לבטח. זה הכוונה, ממזר, עם שהיה נראה זר יישב לבטח. אומר רב יהודה אומר שמואל, הלכה כרב יוסי. אומר רב יוסף, אילב דאמר רב יהודה אמר שמואל הלכה כרב יוסי, הוועת אליהו מפיק מינן צברנה צברנה קולרים, קבוצות קבוצות של אנשים בקולר שהם ממזרים. אבל עכשיו שהלכה כרב יוסי הוא לא יוציא. עד כאן דף עין ב'.